שלום תלמידים יקרים, והיום הפועל בגזרת המרובעים. אז בואו נראה רגע, מה זה בעצם גזרת המרובעים למי ששכח. אז גזרת המרובעים היא תת קבוצה, קבוצה קטנה, בתוך גזרת השלמים. אבל מה שמיוחד במרובעים זה שהשורשים שלה מכילים 4 יצורי שורש. למשל, מסגר, אתם רואים פה? אז השורש שלו זה מם, סמך, ג', רש. או פרסם, פורסם, התפרסם. השורש זה פי, רש, סמך, מם. 4 יצורי שורש. עכשיו שימו לב, בפועל, במערכת הפועל, גזרת המרובעים קיימת רק בבניינים הדגושים, כלומר רק בפעל, פועל והתפעל. למשל, ארגן, פרסם, זה פעל. אורגן, פורסם, זה פועל, שימו לב לקובוץ בפה הפועל. והתארגן, התפרסם, התפעל. עכשיו, כדי לקבוע אם שורש הוא מרובע או משולש, כלומר אם יש לו 4 יצורי שורש או 3, כדאי לבדוק אם היצורים עצמם משתנים בזמנים השונים. אם היצור משתנה, אז הוא לא שורש, הוא תחילית, כן? סתם תחילית. ואם הוא לא משתנה, אז זה אומר שהוא שורש. בואו נראה. תורגל בעתיד לעבודה חדשה. אז אתה תורגל מחר, ואתמול הוא הורגל, ועכשיו הוא מורגל. אתם רואים פה בהסבר, התף הזאת משתנה להי, משתנה למם, תלוי בזמנים. לכן היא מוספית. אתם רואים כאן התף הראשונה הזו, היא לא בשורש. פה זה תף, פה זה הי, פה זה מם. לכן אני מבינה שזה הופעל. והשורש רגל, שורש משולש רגיל כמו שהיה לנו עד עכשיו. אבל אם הוא לא משתנה, אז זה השורש, ואז יהיה מרובע. למשל, החומר תורגל אתמול, אתם רואים תף רש ג' למד, ועכשיו הוא מתורגל, אתם רואים תף רש ג' למד, ומחר הוא יהיה תורגל, רואים תף רש ג' למד, כלומר השורש תרגל, לפי הקיבוץ יודעים שזה פועל. אז שימו לב אם התף הזאת משתנה או לא משתנה. כדי לראות שהבנתם, בואו נעשה ביחד איזה תרגיל חמוד בעמוד 3. בואו נראה. אז יש לנו פה 2 פעלים, נראים אותו דבר אבל הם לא. המוזיקה תוגבר באמצעות מערכת ההגברה, ולאור גל הפריצות תוגבר מערך האבטחה ביישוב. אז המוזיקה תוגבר והוא אתמול הוגבר. ומחר הוא יוגבר, אתם רואים? בעצם זה הופעל. אז התוגבר הזה פה, זה לא שורש, אלא תחילית. אז נכתוב, הראשון זה ג' ב' רש, והבניין הוא הופעל, אבל במשפט השני, הכנתי פה פתקית, לאור גל הפריצות, מערך ההבטחה הוא כבר תוגבר אתמול, ומחר הוא יתוגבר, ואני תוגברתי, ועכשיו אני מתוגבר, ומחר את תוגבר וכדומה. אתם רואים, התף ג' ב' רש כל הזמן נמצאים פה. יצורי השורש נמצאים לכל אורך הנטייה. אז זה שורש מרובע. אז בואו נכתוב פה, תף ג' ב' רש, לא יצא לי טוב, זהו. והבניין לפי הקיבוץ בפה הפועל הוא פועל. בואו נבדוק את עצמנו, בואו נראה שצדקנו, יש. יופי, מקווה שעזרתי. ביי ביי.